עוד סיפור מוחי. עוד סיפור על קלינאי גדול, שאני חושב שהוא הולך ונעלם בימים אלו. מסירות, נאמנות, החולה לפני הכל. אז פרופסור אשכנזי, אם תוכל לספר לנו קצת על תחילת דרכו של דוקטור שיינפלד בטיפול נמרץ ילדים. כן, אני זוכר שהיחידה לטיפול נמרץ נפתחה. לא נעים להגיד, הייתי עד מתמחה, זה היה בראשית שנות ה-80, ופתחנו את היחידה באיזה חדר קטנטן בין א' לב' במרפסת שהייתה, עם 3 מיטות. הרופא התורן ישן יחד עם מכשירי ההנשמה ליד ושמע את כל הצפצופים של הביפרים, ויפה מאוד שהיום 30 שנים אחרי יש יחידה מפוארת, גדולה, עם צוות גדול מאוד, עם מכשור מתוחכם, שעושה עבודה יפהפייה. אבל ההתחלה לא הייתה פשוטה, לא קל להתחיל משהו חדש. אני חושב שמה שמייחד את טומי זה המלחמה על כל חולה, לא לוותר. אני ראיתי חולים קשים מאוד שלא הגיבו והיו מאוד חולים, ואז טומי יכול לעבור, הוא יהיה בסדר. ובאמת גם אני חושב שזה מאוד חשוב שהוא הנחיל לצוות שנמצא היום, שממשיך את העבודה בטיפול נמרץ, את הגישה של לא לוותר. טומי היקר, לא להאמין שאתה כבר בפנסיה. עם כל המרץ והנכונות לעבוד מהבוקר עד הערב, איך אפשר להיות בפנסיה בכלל? How did things ever get so far? I don't know. באמת, אולי זה הזמן להודות לך על הרבה מאוד שנים של שיתוף פעולה ותמיכה בעבודה. אבל מכל הסיפורים הכל כך מדהימים, אף אחד מהם הוא פשוט לא מספיק פוליטיקלי קורקט. רק בשנים האחרונות אני בכלל מעיזה לקרוא לו טומי. התחלתי את התת התמחות שלי וחשבתי להמשיך כמובן ולהישאר ביחידה, והגיע אליי דוקטור שיינפלד ואמר לי, טוב תקשיבי, אני רוצה להגיד לך משהו. את יכולה להישאר פה ואנחנו יכולים להישאר שנינו לבד. Non so i mascoli. Sono morti tutti per vendetta. Ecco, i nomi dei morti. המשמעות היא שאת תתחיל לעשות כוננויות, אבל גם שאין חופשים, אין חגים, אין שבתות ואין עוד ילדים.
אין יותר ילדים מאז. נשארו רק 4, יש רק 4. זה הדבר הראשון. הדבר השני הוא לראות את השם שלך בטלפון. טלפון מצלצל, דוקטור שיינפלד. זה לא משנה אם אני מתמחה, אם אני מומחית, אם אני מומחית בחירה, אם כבר הלכתי וכבר חזרתי, ואם עכשיו אני סגנית מנהל בית חולים. בכל המצבים האלה, השם טומי מופיע על הטלפון, ואני מחסירה 10 פעימות. מה עשיתי? דוקטור שיינפלד היקר, היית לי אבא רוחני, מורה דרך, הלהט שלך מהמחלה של החולה, הדאגה שלך לחולה, כולם הביאו אותי לאיפה שאני נמצא היום. זוכר כמתמחה, תמיד הייתה איזושהי הילה סביב היחידה. זה המקום בבית חולים, זה המקום שאתה צריך להיבחר בו להיות תורן. אבל מה נורא נורא מפחיד שם? כי יש את דוקטור שיינפלד. דוקטור שיינפלד יודע לעשות סיבוב קטן וסיבוב גדול, לפי העצבים שלו באותו בוקר, לפי איך התורן נצבן אותו. תסביר למי שלא יודע מה זה סיבוב קטן וסיבוב גדול. זה בעצם באמצע ביקור, דוקטור שיינפלד עוזב את הביקור ויוצא לסיבוב כדי להירגע. יש סיבוב קטן שזה סביב המחלקה, ויש סיבוב גדול יותר שאנחנו לא יודעים לאן זה, אבל זה סיבוב גדול. והתחלתי לעשות שם סבב. כל מה שהתקלתי בו זה איש מאוד נחמד, עושה תמיד. אני לא ידעתי, לא ראיתי אף סיבוב גדול, אף סיבוב קטן. הכל היה טרנקווילי. עבדו עליך. חד משמעית. דוקטור שיינפלד, אני מאחלת לך את כל הטוב שבעולם, ושתמשיך בעשייה. אני זוכרת פשוט עוד כשהיית סטודנט צעיר בכירורגית א', כשכל התלמידות והסטודנטיות רדפו אחריך והסתכלו עליך במבטים הורגים. לפני המון שנים, משהו כמו 20 שנה, בטיפול נמרץ ילדים בבלינסון, עבדנו משמרת לילה, או שזה היה תחילת בוקר, והיחידה הייתה קטסטרופלית. והוא התחיל לצרוח כמו מטורף על מה שקורה ביחידה, ואז סבינה נעמדה מולו עם ידיים על המותניים ככה בתנוחה הגרמניה שלה, ואמרה, אל תצעק על האחיות שלי, הם עבדו פה קשה. ואז הוא הסתכל עליה. That I cannot do. השתתק והלך. עוד זיכרון, שזה זיכרון מתמשך, זה מהברוכוסקופיות שאני עשיתי איתו הרבה מאוד. לעשות את דוקטור שיינפלד ברוכוסקופיה זה חוויה. כי הוא לא מדבר, הוא עושה תנועות וכחכוכים, ואת יודעת שבתנועה הזאת צריכים להוסיף סליים, ובכחכוך הזה צריך להרדים את הילד, וככה עושים ברוכוסקופיה בשקט, בלי הרבה קולות, בלי הרבה עניינים, בתנועות ראש, כחכוכים, תגובות, זה זיכרון של ברוכוסקופיה, וזר לא יבין. אני תמיד אזכור את היכולת שלך להיות במקום הנכון, בזמן הנכון. עוד זיכרון מאוד מאוד חזק ומשמעותי, זה ההופעות הליליות של שיינפלד ביחידה. שפתאום באמצע הלילה אנחנו אומרות אחת לשנייה, איפה דוקטור שיינפלד? עכשיו אנחנו צריכות אותו. ופתאום, כאילו שהוא שמע אותנו, הוא נכנס, מופיע, מציל את העניינים. והוא עשה ליינינג טופוס, עבר לעשות קבלה, ליינינג טופוס, עבר לעשות קבלה, ואז היה כזה לילה ארוך ומלחיץ עבורי, שמאז אני מפחדת ממנו פשוט פחות ואוהבת אותו מאוד. או המשפט האולטימטיבי, תבדקו את השקיות, מה יש בשקיות, מה יש במזרקים, תעשו אותם מחדש, משהו פה לא בסדר. וכמו תמיד, הוא צודק. What was was. דוקטור שיינפלד לא מתייחס לחיות חדשות בכלל, לא יודע איך קוראים להם, הוא יודע איך קוראים להם. או גם לרופאים חדשים. הוא שהוא לא מכיר אותם ושהוא לא יודע, והמשפט האולטימטיבית שלו, יש פה אחות אמיתית? בערך 3 שנים אחרי שהייתי אחות ביחידה, היה את האירוע הראשון אצלי בבית, ואז דוקטור שיינפלד ניגש אליי ואמר לי, לינוי, איזה בית יפה.
אני מאותו רגע לא שמעתי את השיחה, כי רצתי כולי בהתרגשות לנג'ח, ואמרתי לו, נג'ח, הוא יודע את השם שלי. אז הוא אמר לי, תירגעי, זה היה כתוב בשלט איפה המסיבה. טוב, לפני הרבה שנים, בשנת 1987, כשהגעתי ליחידה, דוקטור שנפלד סיפר לי בגאווה שהוא רכש לאחרונה מכונת כתיבה חשמלית דו-לשונית. אז אני אמרתי, אבל כבר יש מחשבים. אז דוקטור שנפלד אמר, בסדר, אז נקנה מחשב. וככה התחיל עידן המחשוב של היחידה. טוב, דוקטור שנפלד, אני חושב שאני רואה אותך בתור אחד המנטורים שלי. אתה בהחלט קלינאי דגול, ולימדת אותי איך לברור את המוץ ואיך לאבד חולה ואיך למצוא את מה שלא מתאים ולא מסתדר ולחקור אותו. באמת אין סוף דברים שאפשר ללמוד ממנו, זה מושגים שרק נכתבו בספר שלו. למשל, יש מושג שנקרא הומו ספיאנס, שחשבתי שזה שייך למשפחת הקופים ובני אדם, אבל מסתבר שזה מתמחה שאפשר לסמוך עליו לתורנות, מושג שחייבים להכיר. לעומת זאת יש מושג שנקרא brain dead, שהגעתי לפה, חשבתי שזה מישהו שיש לו מוות מוחי, מסתבר שזה מתמחה שאי אפשר לסמוך עליו שהוא ישמור על היחידה בזמן התורנות. What's the matter with you? I think your brain is going soft. Never tell anybody outside the family what you're thinking again. Go on. שעשיתי רוטציה ביחידה בתור מתמחה, וסיפרו שהוא הלך לפגייה לבקר את פרופסור סירוטה, ושאלה אותו, טומי, מה העניינים? אז הוא אמר לה, בסדר, יש לי 3 מוות מוחי ביחידה, חולה 1 ו2 רופאים. עכשיו, באותו זמן היינו 3 רופאים ביחידה, אז אמרנו מי זה שיש לו מוות מוחי ולא הגענו למסקנה. אז עודד, איזה זיכרון טוב יש לך משנפלד? אחרי 3 שנים של תורניות, הוא אמר לי להתראות בטלפון. הרגשתי. שייך. Godfather. Good. הרגשתי חלק. דוקטור שנפלד היקר, תודה שידעת להעריך את עבודתנו שנעשתה במסירות מול מעט קשיים. על שעמדת לצידנו במשברים כאלה ואחרים, תישאר חלק מאיתנו גם בשנים הבאות, ואולי עוד יהיו לנו דברים במשותף לעשות. It's not personal, Sonny. It's strictly business. כי אני מאמינה שלא אמרת את המילה האחרונה, ושתמשיך במלאכת העשייה. ונזכור לך תמיד את האמירות שלך המיוחדות בזמן הביקור. בוקר, יום ראשון, מלא משתתפים עם דוקטור שנפלד, שקט מוחלט, ואז צלצול טלפון, כולם בהיסטריה, הבא בתור שמצלצל לו הטלפון עף מהביקור. מגיעים לחדר 2, פתאום שומעים צלצול טלפון, מוזר, וואק וואק וואק, כולם מסתכלים בכיסים של מי הטלפון שמצלצל, כולם בשקט, עבר בשלום. פתאום שום, וואק וואק וואק, כולם באימה, דוקטור שנפלד שולף את הטלפון שלו, עוד פעם הנכדים שמו לי את התמגוצ'י הזה. אני נורא נהניתי מכל ביקור שהוא נורא מלמד ונותן חומר למחשבות, ופעם אחת היה לי קצת ויכוח איתו על תנוחה של תינוק במיטה עם טבת שלא רצה להיפתח. אז הוא אמר לי, טוב, תביא לי מאמרים, איפה זה כתוב? הבאתי לו 2 מאמרים, הוא הסתכל על 2 מאמרים ואומר, איזה מנוולים, כל שטויות מעתיקים אחד מהשני. ביקור אחרי תורנות ראשונה, 2 משתלי כליה, מושתל כבד, וילד שעשה סלף-אקטובציה. לא עצמתי עין, הגיע הבוקר, סיבוב, והוא שומע על הסלף-אקטובציה. כל השאר לא מעניין, בשלב הזה הוא צורח עליי. זה מעל פרקטיס, ביחידה שלי, סלף-אקטובציה. אמרתי לעצמי, רגע, אין לי מה לעשות להסביר. סלף-אקטובציה, סלף-אקטובציה בביקור, ניגשתי אליו, אמרתי לו, תקשיב, טומי, אני כבר בן 40, אמא שלי לא צועקת עליי ככה. אני לא בסדר, לא מתאים לעבודה, אין בעיה, קח את הטאג, שם אותו לשולחן, לא מתאים, לא צריך... הוא מסתכל עליי ככה בשלווה סטואית, בחיוך. You can act like a man! What's the matter with you? הוא אומר, אתה עוד תורן צעיר, קח את זה כמו שזה, תלמד מזה ותלך הלאה. אני מתגעגע לביקור, במיוחד אחרי משחק שברצלונה מנצחת והוא בא מבסוט ואנחנו מדברים על המשחק, או שהיא מפסידה ואני לא מדבר איתו בכלל בשביל שלא לעצבן אותו. אתה ידעת לצעוק שצריך
אתה ידעת מצד שני ליצור גם שלא צריך? תמיד ההורים היו כל כך מבועלים ומפוחדים. אבל ידעת גם להגיד מילה טובה, בדרך כלל זה היה טפיחה על הכתף, עד היום אני מרגיש את הטפיחה הבודדת הזאת, על הכתף. וזה... אתה רוצה לאחל משהו לדוקטור שיינפלד להמשיך דרכו? אז קודם כל, סוף זה תמיד התחלה של משהו חדש, שיהיה בריא, שיהיה לו זמן למשפחה, לילדים ולנכדים ולתחביבים, ושנמשיך לראות פה אותו איתנו. ואני מאחלת לך שיהיה לך עכשיו רק טוב, שתדע ליהנות מכל משחק כדורגל, ולא לדאוג כמה מונשמים יש ומה קורה, ואנחנו פה מאוד מאוד מתגעגעים אליך. הרבה שנים של אושר, של בריאות, של סיפוק בעבודה ושל נחת מכל המשפחה. אני מאחלת לך הרבה הצלחה, הרבה בריאות, אושר, וליהנות מהמשפחה, מהילדים והנכדים. Because a man that doesn't spend time with his family can never be a real man. אני אוהבת אותך מעומק ליבי. אני אפילו לא יכולה לתאר עד כמה. אני מאחלת לך את כל הטוב שיש, ואני יודעת שאני תמיד אעשה כל דבר שיכול להיות על מנת לגרום לך שיהיה לך טוב. ושכמובן ימשיכו לרדוף אחריך בנות כמו אז. Especially since your interests don't conflict with mine.